בטיסה שיצאה משיקגו ועצרה בבריסל, נחת הבוקר משלוח חיסוני הקורונה הראשון, שהביא איתו משב רוח אופטימי. אני מכהן לא מעט שנים כראש ממשלת ישראל, וזהו אחד הרגעים המרגשים ביותר, שעבדתי עליו קשה מאוד, חודשים ארוכים עם שר הבריאות, כדי להביא מזור ופתרון למגפת הקורונה. בסך הכל נחתו הבוקר 14,000 מנות חיסון, כמות קטנה, אך היא תגדל עם משלוחים נוספים שיבואו. עד סוף השבוע כבר צפויים להגיע ארצה כ-110,000 מנות חיסון של פייזר, ועד סוף החודש, על פי הערכות, אפילו מיליונים. אני מאמין בחיסון הזה. אני מצפה שהוא יקבל את האישורים המתאימים בימים הקרובים ביותר, ואני רוצה שאזרחי ישראל יתחסנו, וכדי לעשות זאת, אני רוצה לשמש דוגמה להם, ואני מתכוון להיות הראשון שמתחסן בחיסון הזה במדינת ישראל. עבורנו, ראש הממשלה, המבצע הזה כרגע לא מסתיים, אלא רק מתחיל. עם כל ההיערכות הלוגיסטית יחד עם קופות החולים, כדי שכפי שאמרת, רוב אזרחי המדינה יוכלו לקבל את החיסון. מנמל התעופה עברו החיסונים למרכז הלוגיסטי של חברת טבע בשוהם. שם ישמרו במקפיאים יהודיים וימתינו לאישור המיוחל של מנהל התרופות האמריקני, שידון כבר מחר בבקשה של פייזר. רק לאחר אישור ה-FDA יקבל החיסון גם את אישור משרד הבריאות בישראל. מבחינת לוחות הזמנים, אנחנו ערוכים לקליטת מאות אלפי חיסונים בשבועות הקרובים. אני מניחה שקופות החולים יתחילו במבצע החיסונים בסוף החודש, מעריכה בסביבות ה-20 לדצמבר. כרגע אנחנו בהערכות צי, לוגיסטית, תפעולית, רפואית, טכנולוגית. אל מול ההערכות הלוגיסטית למבצע החיסון, על פי סקרים והערכות, רבים בציבור עדיין חוששים להתחסן. אני חושב שזה אך טבעי שאנשים יחששו, בכל זאת מדובר בחיסון חדש שנוצר בפרק זמן קצר. מה שאמור להרגיע את החששות זה שהוא עבר מבדקים מאוד מאוד קפדניים, שכל העולם וכל גופי הבקרה המחמירים ביותר בעולם בדקו, בודקים, ואם אחרי כל זה ייראה שפרופיל הבטיחות הוא טוב ונכון, בוודאי שאנשים הראשונים שצריכים לקבל את החיסון, שהם אנשים בסיכון מאוד גבוה לסיבוכים של המחלה, צריכים לרוץ ולהתחסן. למרות התקווה שחיסוני הקורונה יביאו אותנו בתוך כמה חודשים למציאות אחרת, התחלואה בישראל צפויה דווקא לעלות בשבועות הקרובים. עוד מאמץ אחד, שצריך לעשות כמה דברים, להדק עוד כמה מגבלות. אתמול התגלו יותר מ-1,700 מאומתים חדשים, והממשלה טרם החליטה על צעדים נוספים לבלימת ההתפשטות. יש החלטות שצריך לקבל עכשיו כדי למנוע את הצורך להגיע להחלטות פחות נוחות, פחות טובות, יותר מגבילות בשלב מאוחר יותר. בעת הזו צריך להפעיל את אמצעי הבקרה ואמצעי האיזון כנגד הפתיחות שכבר בוצעו ולא לפתוח דברים נוספים.